ברשותכם, אני מצטער. למה? תן להם שתי דקות. אבל הם לא! תן להם שתי דקות. לא, אני כולה חצי שעה, יש לי יום עמוס, אני משמונה וחצי מהבוקר פה בדיונים. אבל האזרחים... ואני יצאתי שלוש שעות להיות פה. חברים, תודה רבה. זה החוצפה הזאת. להוציא אותו, בבקשה, תודה. תודה רבה. תודה רבה. התפקיד היחיד שלו זה שיהיה לו זמן. שיהיה לו זמן לאזרחי מדינת ישראל. אף אחד לא סופר אותנו. הבנות שלנו לא מעניינות אף אחד בירושלים. יש לי שלוש בנות. עד לפני שבועיים הם למדו 12 שעות שבועיות. ארבע פעמים בשבוע שלוש שעות. אני מדבר על שעות אקדמיות, אני לא מדבר על שעות שלנו, של שעון. כלומר, שעתיים ורבע. לפני שבועיים הצליחו במאמצי על להעלות את זה ל-16 שעות. זה ילדים שאיבדו מסגרת, איבדו יום ולילה, חלקם בעוד שבועיים שלושה מתחילים מבחני בגרות. אין להם מושג אפילו מה יש שם מבחינת חומר. אנחנו מדברים על 17,000 תלמידים. 17,000 תלמידים מצפון ישראל לא לומדים כמו שצריך. מדינת ישראל גומרת על הדור הבא של הצפון. גומרת עליו. זה נטישה. זה החוויה של להרגיש שמדינת ישראל הרימה ידיים עליי, על הילדים שלי, על האזור שלי, על הקהילה שלי. אני לא מוכן לקבל שקולי לא יישמע. אני לא מוכן לקבל יותר שאני סוג ב'. ראינו מה קרה בדרום. 20 שנה הם סוג ב'. יצרנו דור שלם של חברי כנסת שאכפת להם מעצמם, מהכוח שלהם, מהכיסא שלהם, ולא מהאזרחים. צריך לשנות את זה. אנחנו נביא את הכעס לכל מקום אחר שצריך עד שיטפלו בנו.